יש גמרא בקידושין, גמרא שאתה שומע אותה היא מאוד קשה, היא קשה, אני מודה, היא קשה. אבל הגמרא לא רוצה להגיד לך על כמה היא קשה. היא רוצה להגיד לך כמה קשה כיבוד הורים על כדי כך שעדיף לך להיות. בוא תשמע מה אומרת הגמרא. או באמרה אומרת הגמרא בקידושין. תינוק הנשאר ללא הוריו. עכשיו לא עלינו, לא עלינו. אסון מירון, כמה תינוקות נשארו בלי הורים. עכשיו הרחבל הזה באיטליה. ילד קטן, התעורר ברוך השם, כמה התפללנו עליו, התעורר, כל עם ישראל התפלל עליו. אמרתי את זה אתמול לאיזה מישהו בטלפון, אמרתי לו, נו, הוא התעורר, אני, כולם פה שהוא התעורר. אמרתי לו, אתה יודע, מבחינה שכלית, שאתה אומר לך, מבחינה שכלית, רגשית אפילו, אתה אומר, נו, התעורר גדי, לאן הוא התעורר? אורי, לאן הוא התעורר? אורי, לאן הוא קם? הוא קם אין אבא, אין אמא, אין אחים. הוא קם לעולם שלבד. אחד, לבד, לאן הוא קם? לאן הוא קם? ילד בודד, יתום. אומרת הגמרא, בוא אני אגיד לך מה הגמרא אומרת. חס שלום, על כל אחד ואחד, ככה הגמרא אומרת, רק כדי לסבר את האוזן מה זה כיבוד הורים, כן? לא חס שלום שאנחנו מאחלים, הקדוש ברוך הוא בוכה ליתומים ואלמנות, ואנחנו בוכים על חס שלום. אבל בוא תראה מה זה גמרא, מה זו תורה, מה רוצים לקחת מאיתנו, מה רוצים לקחת מהילדים שלנו. תראה לאן הגיעו הילדים שלנו היום, ואיזה בושה, כי לקחו מאיתנו את התורה שלנו. בוא תשמע מה אומרת הגמרא בקידושין. אמר רבי יוחנן, אשרי מי שלא חמן. מה אמר רבי יוחנן? אשרי מי שלא חמן. מה זה חמן? אומרת הגמרא רבי יוחנן, אומר, אשרי מי שאין לו אבא ואמא. כך אומר רבי יוחנן. לא הבנתי, הוא אמר. גמרא קשה. אומר רבי יוחנן, ראיתי תינוק. ילד ראיתי, ואמרתי לו, אשריך. מה זה אשריך? אני שמח בשבילך. אמר לו, מה אתה שמח? אומר לו, אני מבסוט עליך. אומר לו, מה אתה מבסוט? אומר, אשרי מי שלך, אשריך שאין לך את החטא הכי גדול בעולם. אומר, איזה חטא? אומר, אשריך שאתה לא יכול לפגום באבא ואמא שלך, אשריך. אין לך סיכוי לפגוע בזוג הורים הקדוש הזה. אשריך, אני מקנא בך. אומרת הגמרא, איך אתה אומר את זה? אומר רבי יוחנן מפליק שם, אומר רבי יוחנן, אני מחדל לך. אם יש אדם כזה, אשרי מי שאדם הזה לא חמד, אשרי אדם, כנראה שהוא גלגול של איזה צדיק, הוא זכה, אין לו הורים. כנראה הוא התגלגל, הוא כנראה קודש קודשים, הילד הזה זכה שאין לו אבא ואמא. אומרת הגמרא, אומר רש"י במקום, למה? אומר כי אין מצווה שהקדוש ברוך הוא יותר מדגדג בה ממצוות כיבוד אב ואם. היא המצווה שנקראת אצל רש"י חמורה שבחמורות שבתורה. אין חמורה ממנה. שמי שפוגם בה, פוגם במלכותו יתברך. שלושה שותפים לאדם, אבא, אמא והקודש בריחו. אם אתה פוגע בהם, פגעת בשותף שלי. אם מישהו יפגע בי, הוא פגע בגדי. למה? גדי אוהב אותי. גדי מבחינתו, אני זה הוא, זה אני. אם מישהו יפגע בי, הוא פגע בגדי. זה הפוך גם. אומר הקדוש ברוך הוא, זה אתה וגדי מבינים. אני אומר לך מבריאת העולם. שלושה שותפים לאדם, אני אבא ואמא, אם תפגע בהם, פגעת בי. אני מקפיד בזה. אין בעולם מצב שאתה תפגע באבא שלך ואני אעזוב אותך בשקט. אין. אמר לי איזה בחור שמכיר, אבא ובן, גרוזינים, משפחה עשירה, ולא עשירה, סתם עשירה, עשירה בזכות, עשירה בחסד, עשירה באמת כי מגיע להם עשירות. אומר ודע לך, מה שמקשר את העשירות שלהם, והמכנה המשותף בעשירות שלהם, אומר לך זה דבר אחד, הבן היה מת על אבא שלו. והבן של הבן הזה מת על אבא שלו. הוא אומר, דע לך, כל ההצלחה, איפה הם נוגעים? חול עושים זהב. הוא אומר לך יותר מזה, אני יכול להגיד לך משהו על האבא והבן הזה. הם לא עושים שום דבר בנפרד, הכל ביחד. יותר מזה הוא אומר, הם לא טסים באותו מטוס.
אומר, אבא, אני מטוס אחד, אתה מטוס שני, לא ביחד. אם אין אותי, אתה תשאר. אם אין אותי, אתה זה אני. אתה הממשיך שלי. אמר לי מי שמכיר את האבא והבן הזה, אמר לי, דע לך, האבא, מישה, מיכאל, זה היה מת בשביל, מוכן למות בשביל אבא שלו. אפילו ישב כמה, 8 שנים, בבית סוהר ברוסיה. חטף את כל מי שהיה שותף לפגיעה באבא שלו. חטף אותם, ברמה של עד אבא שלי. השתחרר, הגיע לארץ. ערוץ 20 שייך להם. גז שייך להם. מפעלים, קומות, בניינים. והבן שלו יצחק, איזה כבוד, לא מרים עיני. אני ישבתי איתם בכמה אזכרות, משפחת מירלשווילי. בחיים שלי לא ראיתי כבוד שבן עושה ככה לאבא. אבא מדבר, הבן עם העיניים על הרצפה. אבא ככה, הילד ככה. ככה. אז אחר כך מסיים, הוא אומר לבן, תגיד מילה, הוא אומר, אני לא יודע, אבל לא מבין. לא מדבר על אבא שלי. לא, לא, לא. אבא שלו קם, הוא קם. לא ראיתי דבר כזה. אבא שלי זה אלוהים. יצחק מירלשווילי, איזה כבוד יש לו לאבא שלו. אבא שלו, מישה, איזה כבוד היה לו לאבא שלו. אומרים במותינו, מה זה עושה הדבר הזה, הכבוד הזה? שיכבדו אותך בעולם הזה. אתה חיבדת אותי. איפה יש את זה היום? כשראיתי את זה, אני הייתי, נפעמתי. תימא, עוד קיים כזה דבר, אבא, כפרה עליך, אבא, אתה יודע שאתה מראה לי את זה. כמה צריך ללמוד. איזה כבוד. מדהים, קדי. הדברים כאלה עושים לי צמרמורות. אני, בני אדם, גורמים לי לרצות לחיות בכדור הזה, כשאני רואה כאלה בני אדם.